ככה מתחיל הסיפור. דן, הבן של יעקב, אחד מ-12 השבטים שנאבדו פתאום, נמצאו צאצאותיו ביבשת אפריקה רחוקה, אתיופים יהודים תמימים שתמיד דיברו על ירושלים, על הארץ הקדושה, ששם נמצאים שאר השבטים. כשהגענו לארץ התייחסו אלינו כמו קופים, ציפינו לארץ זבת חלב ודבש, אבל הגענו למדינה מלא חרא וגזענות. הבני זונות מתייחסים אלינו כמו כושים עבדים. איך שופטים לפי הצבע, מי משתזף ומקבל סרטן. היי הבני זונות, הצבע שלי יפה ואני אוהב את הצבע שלי. בגלל שאתם שרמוטות, תראו אנחנו מחזירים לכם. הכוח השחור מטעם KMS, הכוח השחור מטעם KMS, אתם באים למסתרים מטעם KMS, הכוח השחור שלא תלמדיך, זרדון בעמוד צריכה לעבוד עלינו מצליחה. רמל עבר מצליח בשעון, מתגלים תקנים במדיח, שים שקל שעה מרוויח, גם אנחנו יכולים להצליח ולטובות להוכיח. מקווה שתראו אתם ישמעו, אל תשכחו למדרגים השבויים נלחמו על הכבוד והמשיכו למרוד. בגלל זה השוגים בארצות הברית ממשיכים לשרוד. אני לא אומר את זה בקטע של גזענות, גם לשוגים מגיעה הזדמנות להצלחה. לא משנה אם זה אצלי או אצלך, אז לא תייאש כצבע לבן שנצלח חושש. אתם רוצים הצלחה לממש, האדם השחור יהיה גם כובש. אותי זה ממש ירגש, אותי זה ממש ירגש. זרקו לנו את הדם, זרקו לנו את הדם, שום דבר לא מתוקן ולגזען זה מסוכן. זרקו לנו את הדם, זרקו לנו את הדם, זרקו לנו את הדם, זרקו לנו את הדם. כל הקטע עושה אותי חם, הבני זונות האלה זרקו לנו את הדם, שום דבר לא מתוקן ולגזען זה מסוכן. על זה אני מתבחן, בשביל זה אני מוכן להסתכן. אני שחור אכן אכן, ואנו בקטע שתמורה יחזירו לנו זין בחזרה. מה פתאום אין משטרה, לי זה עושה בראש היסטריה. חכו האתיופים יעשו פה אימפריה. אם איזה גזען צוחק אותי זה רק מרתק, במשחק הזה עכשיו רק ככה תשחק. כל הבני זונות האלה זרקו לנו את הדם, שום דבר לא מתוקן ולגזען זה מסוכן. המדינה הזאת רופפת מאתיופים מתרחקת. זרקו לנו את הדם, שום דבר לא מתוקן ולגזען זה מסוכן. זרקו לנו את הדם, זרקו לנו את הדם, זרקו לנו את הדם. אנחנו צריכים להיות חזקים בגלל שיש לנו כוח שחור, כל סבל לעבור, מנצלים כל הזדמנות לשים זר על גזענות. איך מסתכלים עלינו שאנחנו נכנסים לחנות? אני לא בא לשדות, אני בא לקנות. אז תתחילו להשתנות, תפסיקו למשוך בזנב. לא כל שחור הוא גנב, זאת עובדה שכל שחור לא מקבלים לעבודה. נגנב משהו באים לשחור לחפש את העבודה. עשינו זין, תגידו איזה יופי שאני נולדתי אתיופי, אני אתיופי בדם. האדם שחור הוא ממש חכם, אחד מכם תגיד את זה כאן ולגזען נהיה חם. אל תשכחו שזרקו לנו את הדם, שום דבר לא מתוקן ולגזען זה מסוכן. הבני זונות האלה זרקו לנו את הדם, אתיופים אנחנו עדיין קיימים, אנחנו עדיין יכולים לעשות לא ממש שיש לנו זכויות. לא פלא שאתם לא יודעים שיש בעיות. הפוליטיקאים יושבים ורק משמינים וכל האזרחים תמיד שורדים. אותי תזכרתם, לאן KMS הובלתם, גר של עצבים לא נכנסתם. נמאס מצפים לדברים כואבים, מה לעשות שבמדינה אותנו לא אוהבים. אחים למלחמה תהיו מוכנים לצאת נגד הגזען, הם שונאים אותך הכי הרבה בגלל שהשחור ויהודי, אז תצטרף למלחמה אחי. זרקו לנו את הדם, זרקו לנו את הדם, שום דבר לא מתוקן ולגזען זה מסוכן. זרקו לנו את הדם, זרקו לנו את הדם, זרקו לנו את הדם, זרקו לנו את הדם. הכוח השחור, זרקו לנו את הדם, זרקו לנו את הדם, שום דבר לא מתוקן ולגזען זה מסוכן. זרקו לנו את הדם, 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 שום דבר לא מתוקן ולגזען זה מסוכן. זרקו לנו את הדם, זרקו לנו את הדם, זרקו לנו את הדם, זרקו לנו את הדם. יא בני זונות, למי זרקתם את הדם, קבלו את זה.
Pablo KMS